אני אעשה מצגת קטנה של הקו שלנו כדי לדבר על כל צומת וכל פרט של הציוד של הקו שלנו. זהו הכור בו אנו מכינים את הגלה. אני מצביע עכשיו על המנוע החשמלי. בפנים מותקנים הלהבים והמנוע בעזרת הלהבים מערבב את כל נפח הגלה שאנו מכינים. לכור זה יש מעיל מים וגם חולצה תרמית המסייעת להכיל את הטמפרטורה כדי לא לחמם את האוויר בחדר. על ידי צינורות מחוממים מיוחדים, הגלה נכנס למיכל בקפסולה וגם על ידי צינור החזרה הוא חוזר לכור שלנו. זאת על מנת לשמור על טמפרטורת הגלה בתוך הכור שלנו כל הזמן. אנו עובדים עם חומר אגר הדורש יותר מ-90 מעלות חימום. אם היינו שמים רק צינור מחומם אחד, אז בתוכו החומר יכול להתקרר ולחסום אותנו מהתנועה. אז אנחנו מרימים צינור אחד בכל פעם לתוך מיכל הקפסולה, ועל ידי הצינור השני אנחנו זורקים את העודפים שוב לתוך הדוד שלנו. ארון חשמלי זה מספק התאמת טמפרטורת חימום לצינורות המחוממים שלנו. כמו כן מבסט את קצב הזנת הגל למיכל שלנו בחלקו העליון, והמכשיר המבסט את טמפרטורת הג'ל שאנו מבשלים, כמו גם את מהירות הסיבוב של הלהבים. דרך הצינורות המחוממים הכל נכנס לקפסולה שלנו. לפניכם ג' ים פי, גרסת הקפסולה שלנו. עשוי כולו נירוסטה. כל הפינות שלנו, כל הפינות מעוגלות, מה שמבטיח את הנוחות של ניקוי הכיור בסטנדרטים של ג' יודעם פי. החדר שלנו אטום, מה שמונע כל מיני חלקיקים מזהמים להיכנס פנימה. בפנים יש לנו חומר בידוד תרמי שמבטיח שמירה על טמפרטורה מסוימת. עכשיו אני אגיד לך על תכונות העיצוב של הקפסולה GIMQI. בלוח העליון יש מערכת בקרה מלאה. ישנם בקרי טמפרטורה של שמן תחבורה, ג' לשמן שמתאים בתוך הקפסולה. כעת מוצגת טמפרטורת הסביבה, אך כאשר אנו מתכנתים את הקפסולטור שלנו לעבודה, אנו קובעים את הטמפרטורות שאנו רוצים לעבוד איתן. אם החומר שלך הוא שמן או שומן מן החי דורש חימום, במכלים שלנו, אשר נמצאים בחלק האחורי של הקפסולה, יש גם מערכת מעיל מים, אמבט מים, אשר יחמם את החומרים. אנו משתמשים כעת בווסתים בעלי דיוק גבוה המאפשרים להתאים את מהירות התנועה של חומרים בתוך המערכת שלנו. כלומר, משאבות מיוחדות מבסתות את קצב ההספקה של החומר שהופך לקליפת הקפסולה והחומר שמונח בתוך הקפסולות. זה מקל באופן משמעותי על דיוק המינון והתא, על ידי הגדרת אינדיקטורים מסוימים על המכשירים היום. אתה יכול להתחיל באותו מצב למחרת. לשכפל, נניח שזה הכל. על מנת לראות את תהליך פעולת הקפסולה ואת היווצרות הקפסולות עצמן, אנו משתמשים במנורות סטרובוסקופיות מיוחדות המאפשרות לפעימות האור שלהם להראות לנו מה קורה לנו בעת היווצרות הקפסולות. הכמוסות מגיעות במהירות כה גבוהה עד כי יותר מ-24 חתיכות בשנייה והן בלתי מורגשות מבחינה ויזואלית. אך כאשר אנו מדליקים את הסטרוב זה נותן לנו את ההזדמנות לראות כיצד הכמוסות עצמן נוצרות. כעת תהליך ייצור הקפסולות אינו פועל. אני רק מראה לך את עקרון העבודה. ניתן גם לעבור את מצב התאורה של המצלמה הפנימית כדי לראות את כל התהליך. פינות חצי עגולות מספקות נוחות לניקוי, העומדת בתקן ג' ים פי. בתוך ומחוץ כל נירוסטה. חומר זה מתאים לייצור מוצרי מזון ותרופות. אתה יכול בקלות לקבל כל היתר להשתמש בציוד זה בייצור שלך. החלק התחתון של החדר מוקצה למערכת קירור שמן התחבורה.
בפנים קופסה מיוחדת עם קיר כפול שבתוכה נשאב נוזל קירור על ידי המשאבה, וכל שמן ההובלה מקורר בתיבה זו. במידת הצורך ניתן לנתק אותו בקלות, לנקז אותו, לנקות אותו בפנים. הפינות הפנימיות של תיבה זו הן גם רדיוס, מה שמבטיח את הנוחות של שטיפת אותם. כעת אדגים לכם את העיצוב של מיכל זה לקירור שמן הובלה. יש לי קיבולת דומה בידיים שלי. זהו קיר כפול, עם פינות רדיוס נירוסטה, מיכל בו נוזל קירור נע לאורך הקירות הפנימיים, וכאן נמצא שמן ההובלה וקירור אינטנסיבי מתרחש. מי שמכיר את הציוד שלנו וראה את העיצובים הקודמים יעריך את הפתרון הטכני הזה. אנו משתמשים בצינורות מחוזקים מסיליקון מיוחדים המאפשרים להשיג מוצרים באיכות גבוהה. קל לפרק אותם והם רכים מאוד. תראה, אני מסובב אותו עכשיו. אך יחד עם זאת, הם מוסמכים אירופאים ואנחנו מתקינים אותם בכמוסה שלנו. בקפסולה שלנו אנו משתמשים בשני טנקים. אחד מכניס שמן או שמן דגים, אותו תרצו למלא בקפסולה, ואילו מיכל דומה שני של 18 ליטר מכיל גימל. המערכת במכסה מיוצרת בצורה כזו שמבטיחה אספקה רציפה של גימל, לאו חומר קפסולה למכלים שלנו לאורך כל פעולת הציוד במשך 24 שעות. שימו לב לאיכות המיכל הזה, הוא תואם לחלוטין את הדרישות של גימל יוד עם פי. יש תחתית חצי עגולה, אשר מאפשרים מבפנים ומבחוץ לנקות ולשטוף את הטנקים האלה. אלה שראו את בקי העבר שלנו יופתעו לטובה מההתקדמות שעשינו במקרה זה. כמו כן, הכנו ידיעות צד נוחות כדי לחלץ ולהניח את הטנקים המלאים ובחומר למעלה בקפסולה שלנו. זה גם מאוד נוח וזה מילאנו את בקשת הלקוחות שלנו כדי להפוך את התהליך הזה לנוח ככל האפשר. הדגים שוב כיצד מועבר התא מהקור שלנו, מהמיכל שלנו על ידי ערבוב לציוד. שימו לב, שני צינורות עוזבים. אחד נכנס למיכל ומאותו מיכל, באמצעות צינור החזרה, מוחזר לקור שלנו מחיבור החיבור. הנה גם שימו לב, בצד האחורי עשינו הגנה מלאה מפני מגע עם החומר החם של אמבט המים. כלומר, אנו מבודדים אותו בחום ועשינו לוח מגן מנירוסטה. כמו כן, ארון החשמל עשוי מפלדת אל-חלד לחלוטין, שבתוכו נמצאים כל המכשירים האלקטרוניים שלנו. שימו לב, כל הרכיבים מיוצרים בגרמניה. רגולטורי תדרים, כל מיני רכיבים אלקטרוניים כולם בהתאם לדרישות הגבוהות של שוק הציוד האירופי. בצד האחורי נמצאת מערכת המדחסים, מערכת קירור שמן התחבורה. הוא סגור לבטיחות, סגור עם מגן. חורים מחוררים מאפשרים זרימת אוויר, קירור ושמירה על טמפרטורה מסוימת במשאבות ומכונות אחרות הנמצאות מאחור. אני גאה מאוד בתוצאה שהשגנו יחד עם הצוות שלי. מאחורי הגב שלי התוצאה של כמה שנים של מחקר, העבודה של המעצבים שלנו, טכנולוגים עד כה, אף חברה לא מציעה כמוסות צמחוניות. זה מוצר מאוד מעניין. אני מקווה שתאריך את המאמצים שלנו, תהפוך ללקוחות שלנו ותבנה את העסק שלך יחד איתנו. אנא פנה אליי תמיד, אשמח לענות על כל שאלה שיש לך. שלום, אני רומן צדיק יבולסקי.